כדי להסביר לכם כמה עבודה ובלגן זה לנהל עסק, קראתי לאופיר המדביר שהיה קצת עסוק בג'וק קרייסס ולא הגיע. אז בזמן שאופיר ואתם, בעלי עסקים, עסוקים בעבודה, במשולם עסוקים בלתת לכם שירות, מידע ועזרה. במייל, ב-SMS וגם בוואטסאפ. מתי אתה שואל? הנה, תסתכל פה מאחורה. עכשיו אתה מחייך. משולם, יותר טוב מכולם.